רייטינג. רייטינג. כולם אוהבים רייטינג. אייל שני אוהב רייטינג. סת עקבניות. דנה אהרונוב אוהבת רייטינג. אני ראיתי רקדנית. יש אנשים שאפילו מכורים לו. אוי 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 אוי, איזה יום זה היה. אין על רייטינג. הדבר המרכזי אבל עם רייטינג, זה שרייטינג בסוף היום שווה דבר אחד, כסף. אחרי כל תוכנית, ערוצי הטלוויזיה מקבלים תנתונים, ולפי הרייטינג הם קובעים את המחיר ללקוחות שלהם, המפרסמים. רייטינג הוא מודל עסקי. את הרייטינג המציאו לפני 100 שנה, באמריקה, ברור. To approximately 900 television receivers out of the 40 million in use throughout the country. חברת נילסן, שקיימת עד היום, הבינה שרק צד שלישי שאמין על כולם יכול למדוד אותו. ערוצי הטלוויזיה והמפרסמים מממנים ביחד גוף שהם סומכים עליו. הגוף הזה מספק נתוני רייטינג, ולפי הנתונים, המפרסמים משלמים מאות מיליארדי דולרים בשנה לערוצי הטלוויזיה. באנגליה מודדת ברב. That is a good look for you. בגרמניה, AGF. מוניקה איוונקה. בצרפת, המדיה מטר. ספטמנט ולמוח. ובישראל, ועדת המדרוג. גוף ללא מטרות רווח, שמודד את הרייטינג בשיתוף עם כל ערוצי הטלוויזיה, עם איגוד השיווק הישראלי ועם איגוד הפרסום הישראלי. זהו. שעמם קצת, לא? יש לך תוכנית עם רייטינג בצויה. אז זהו, שחבר הכנסת שלום דנינו, שנבחר לפני שנתיים למחוז הנגב של הליכוד עם 5,699 קולות, ניצחתי בפער של 4,800 קולות, לא מאמין באיך שהעולם עובד. בשנתיים של דנינו בכנסת הוא לא עסק בחיים שלו בתקשורת, עד שהגענו לרייטינג. בדיוק כמו חבר הכנסת של הליכוד אריאל קלנר, שנבחר במחוז חיפה עם 3,172 קולות. ערב טוב, חיפה! והעביר לפני חודשיים הצעת חוק שמעבירה כספים ישירות לערוץ 14. ערוץ 14, רחמנא ליצלן? בשל, כן, אני יודע שזה תופס איזשהו פוקוס. אז דנינו מגיש הצעת חוק השבוע. ושלמה קרעי, שר תקשורת שאין לו מושג בתקשורת, תומך בה באופן נלהב. נביא את מדינת ישראל לשחר של יום חדש. הם יבטלו את ועדת המדרוג. ושר התקשורת בעצמו יחליט על שיטת המדידה, שלפיה יועברו מיליארדי שקלים בשנה לערוצים שהממשלה תחליט כמה צפו בהם. אתם מבינים? מה שווה הרייטינג אם אנחנו לא שולטים בו? 64 מנדטים החליטו שאנחנו נשלוט ברייטינג. תתרגלו. וחוץ מזה, יש תקדים, מה זאת אומרת? יש בעולם כבר שתי מדינות שבהם הממשלה אחראית על הרייטינג. בסין, החברה הממשלתית CTR היא המודדת הבלעדית של הרייטינג. וגם ברוסיה, מידיאסקופ, שהקרמלין וכומרת פוטין שולטים בה ללא עוררין, מודדת הרייטינג, מה לא ברור פה? במשך שנה וחצי מנסה הממשלה הזאת לפרק את התקשורת הישראלית, ובאותו הזמן לחזק את ערוץ התעמולה הפרטי שלה. שלמה קרעי, שלום, תודה שמצטרף אליי. ערב טוב, שר התקשורת, דוקטור. שלמה קרעי. אני שר התקשורת, שלמה קרעי. דוקטור שלמה קרעי, ערב טוב. ערב טוב. באמצע מלחמה, זה מה שמעניין אותם. להנדס לכם את התודעה, ואם זה לא מצליח, אז לפחות להנדס את הרייטינג. הצעות חוק פרטיות, קטנות, שעוברות מתחת לרדאר וקוראות לדמוקרטיה הישראלית את הצורה. שי ג'ינפינג, ולדימיר פוטין, בנימין נתניהו, אותה מהפכה.